אוי לא, הם שכחו את החלון פתוח. מגניב, אפשר להיכנס לנשנש משהו. אופה, יש עוגה. אתה לא יודע שפרצה קוראת לגנב? ירוקנו להם את כל הבית. מפרוץ, קומה רביעית, בלי מעלית. מקסימום, ביטוח ישיר כבר ידאגו להם. אתה מבטיח? ידאגו להחזיר להם הכל? כמעט הכל. למה לעשות סיפור מביטוח דירה? הצטרפו עכשיו לביטוח ישיר באתר ותיהנו מעד 35% הנחה על ביטוח הדירה. מבנה ותכולה. 95 ביטוח ישיר.